עושים פרק של עומר אנד איתמר. תראו, כאן איתמר ואתם בעוד פרק. היום אני בעוד השרון נמצא, אני הולך לפארק 4 עונות עם הפוקימון גו לחפש עוד פוקימונים. בואו נתחיל. עד שהפוקימון גו יעבוד, אני אסביר לכם קצת על הערוץ. זה ערוץ שאני ועומר פתחנו ואנחנו עושים פה כל מיני דברים, כאילו רק התחלנו ואנחנו נרצה לעשות עוד הרבה דברים. כרגע עוד לא ממש ראו אותנו, ראו עוד רק אותי בקטע קצר. אני הולך לשם לבדוק עם מישהו את צ'רמנדר. כרגע יש רק רטטה וממשיכים. פעם קודמת שהייתי בפארק היה לי רק צ'רמנדר אחד, הגעתי לשם ובאותו אחרי איזה חצי שעה כשיצאתי מהפארק הצלחתי לעשות איבולב לצ'רמנדר. שני רטטה, אני אוותר. אין לי הרבה פוקבולס אז אני מוותר עליהם. נגיע לדברים יותר שווים. כרגע אין לי כל כך טובים חוץ מזה שמצאתי את מאצ'ופ. יש לי איפה הוא נמצא עכשיו, הנה פיקאצ'ו אחד מצאתי בחוף נחשולים, עוד פיקאצ'ו אבל די גרוע, מאוד גרוע, שמצאתי בבית. כן, אני כולה רמה 10, אני יודע, התחלתי רק לפני איזה חודש. ואני משתדל לעלות רמות. ויש לי שאלה, תוכלו לכתוב לי אחרי זה בתגובות. אם למישהו יש תוכנה שמצלמת את המסך של המחשב, יש לי כל מיני משחקים מגניבים שאני יכול להראות. וזהו, בואו נמשיך. רטטה. אני במצב די בעייתי של כדורים, 33, לא כל כך הרבה. אני אעשה סיבוב בפארק. כרגע עוד לא נכנסתי לפארק. הנה, אני עכשיו עומד להיכנס. עכשיו אני נכנס לפארק. ומתחיל. נראה לי אני אעשה סיבוב קודם כל את העיגול, ובפינה שם אני אלך פחות או יותר לפי העיגול הזה.
נראה לי אני אלך גם קצת, בינתיים לא ממש בטוח, אבל מצאתי מלא צ'רמנדר בדשא, ואני עוד אראה. רואים, יש לי צ'רמנדר. לרוב הם גם באמת נמצאים פה בדשא. פיצ'י. באמת. יצאתי כבר מהעיגול. אני בתוך הפארק עדיין. צ'רמנדר. כמה הוא? תודה על הצ'רמנדר הזה. הכלב שחופר מדי. יש פה את מיהו. כוח. עדיין לא מבין מה קורה בפארק הזה, יש פה איזה פיגוע. תודה. כפי שתראו, כבר יצאתי מסביבת מהעיגול. אני הולך בשביל אחר. לא יודע אם לפנות שמאלה פה או להמשיך ישר. נראה לי אני אמשיך ישר. אוקיי, זה ליד המתקן הגץ. אני יודע איפה זה. ואני אמשיך, נראה לי דקה. זה דילמה. האם לפנות או לא לפנות? לפנות, לא לפנות, לפנות, לא לפנות. מה זה? טוב, שוב השתגר. כפי שאתם רואים, זה ב-LG K10. אני גם מקווה לראות פה קצת יותר צ'רמנדר. אוקיי, אז אני פה על הספסל. תגיד שלום. וכאן המתקני עץ. אז נעלה למעלה. הנה, זה המתקני עץ. תראי,
חוזרים לפוקימון. מי שלא כל כך יודע להוריד פוקימון גו, אני הולך לעשות גם סרטון על זה. אוקיי. זה לא מוקליט. תודה. אני אמשיך לשם. עוד פעם יאו. לא ראיתי אפילו שהכדור נגע בו. ואני מודיע מפה, מהנסיעה שלי שחזרתי אתמול, לא לנסוע לנטור ברמת הגולן, אין שום טיפה של קליטה. עוד, אמרתי לכם, עוד צ'ארמנדר. אם הוא בורח, אני אזרוק מסובבת. קח מתנה. נו, מסובבת. יאו, מניאק. אני לא יכול לוותר עליו, כי זה הפרק של היום. צ'ארמנדר. עושה טובה. נרצח אותו. יש כאן עוד ילדים ששחקים בפוקימון גו. אני אדחת. אתם בפוקימון גו? מה אתם מחפשים? צ'ארמנדר. עכשיו אני עליו. כן, פה, אני יודע. פה. אנחנו יודעים. זהו. דרך אגב, יש לי צ'ארמנדר. דרך אגב, אם למישהו יש בעיה, זה מוקלט וזה הולך ליוטיוב, סבבה? מה, הקולות שפה, לא רואים, רק קולות. לא. יש! מה יש? איך קוראים לזה? כבר שכחתי. איך קוראים לדרקון הזה? צ'אריזרד. יש לי צ'אריזר. אל תברח. פיתחת או מצאת? פיתחת? פיתחתי. יואו, זה 20 כדורים אני... יש לי 100. נו, לא נכנס לי עכשיו. אני עושה יש לך פעמיים באגים? פאוור-אפ ואז תביא לי, אני כמה כוח הוא? כמה כוח הוא? איזה טלפון? כדי שלא תטעה. רגע, כמה כוח הוא? עשיתי לו קודם כל פאוור-אפ. כמה כוח הצ'ארמנדר? תגיד. הורדת מביש? ומה הורדת? את הפוקימון. שכולם הורידו. שנייה, תקשיב לי. אני רק רמה 7. אבל אתה יודע... יש שיטה יותר טובה. איך שאני הורדתי זה לא עושה באגים. תראה, אבל הוא לא ישפר את זה. תראה איזה צ'אריזרד זה יצא לך. תבדוק 488 כמה זה יצא. סבבה. זה יצא חזק לדעתי. 500 ו... 488. זה צ'אריזרד כזה. וואי, אתה יכול לבדוק לי על צ'אריזרד יותר חזק של 500? מי הכי טוב אני פה? אגיד לך 500 ו... לא משנה לי, אני עושה כבר עכשיו. תעשה אורי, זה חדר פה. פאק, אני כולה 10. או, צ'אריזרד 1538. פאוור-אפ אחד. יש, צ'ארמלון. צ'ארמלון, תקשיב, תן לו. זה, אתה יודע, זה אחרי זה יוצא 100. אני שנייה אומר לנו. אפשר להצטרף? אני רק רוצה לעשות לו טוב. זה יצא לך צ'אריזרד כזה, אין בעד מה. מה? זה יצא לך צ'אריזרד כזה. חזק בטעות. ירגום לאפליקציה. חכה, אני אגיד לך בדיוק. יש לי שתי אפליקציות. יש לי אפליקציית
שוב, באמת אין לי כוח אליהם. לצעוק. והתקדמתי, הייתי בכלל שם. עשיתי את הסיבוב, נכנסתי משם. פה יש מלא כלבים. תמיד יש פה כלבים. ואני אלך נראה לי קצת לדשא. שום מה הוא לא קולט שעליתי על הדשא. צריך להסתכל שלא דורך פה על חרא של כלבים. נראה לי אני אלך לכיוון היציאה כבר. אני אעשה עוד פרק עדיף בתל אביב, ואני די בטוח שאני אעשה אותו בנמל. המטרה שלי זה לעשות ריבולב למג'יקארפ. שלא תחשבו לרגע, אין פה באמת מים. או שזה לא. ואם זה מים, אני עומד להיות ישו. אתם תראו. תראו אותי. ישו. אני הולך על המים. ואז אני הולך מהמים למעלה. זה פוקימון. יאללה, רטטה בשבילך. אם אתה בורח, אני מפסיק. אני לא מבזבז עליך יותר מכדור אחד. לא מגיע לך. רציתי שלא יהיה לי רטטה. בגלל שיש לי עכשיו רטטה, אני עושה קסם. תראו מה עושים. קודם כל, זה לא אחד הזה, אבל גם לך אני אגיד ביי ביי. מקסימום נעשה איבולבינר. תראה. הנה. תן לי לעשות לך איבול. אולי אני אמצא בנמל עוד כאלה. והנה, בסוכנת, אנחנו בהוד השרון, והאוטו שם. והבית שלי שם, רחוק יותר. לא עברתי בכביש, עברתי במעבר חצייה. תראו, נעלי ואנס. היי!
עשיתי סיבוב והפוקימון גו, הוא קלט, בוא נבדוק סיבוב. בכל סוג של... יש לי סחרחורת. עכשיו אני לא אדבר שנייה, אני אדפק בקיר וינפח. יש לי סחרחורת. תראו איזה בית יפה. הנה הצל שלי. שיט, הוא רודף אחריי. הצל רודף אחריי. טוב, נראה לי הוא הלך. גם זה בית יפה. תראו. לא יודע אם השמועה נכונה, יש סוג של נעלי ואנס שפותחים אותם, ראיתי סרטון של זה, ופותחים להם את הבפנים של הסוליה ויש שם צלב קרס. די בטוח שזה לא היה פוטושופ, זה היה אמיתי. וכשהנעליים שלי ממש ירסו, כרגע הם חדשות, אני עומד לפתוח את זה ולגלות. ויש פה משהו אחד שראיתי, שנייה היה אסור להראות. אני לא מבין מה זה אומר, אבל זה מגני דוד כאילו. פה. זה מגן דוד, כאילו לדרוך על מגן דוד, כי אני יודע שהבן זה חברה מגרמניה. הנה, זה כאילו, זה מגני דוד. אין לי מושג. טוב, אני חוזר לפוקימון גו. יש לי עוד איזה 2 דקות עד הבית. סתם צריך עוד שנייה, אני בבית. הנה, אני אראה לכם איפה הבית שלי. תודה לאל. מי יוצא? חכיתי. עוד לפני הנמל הגיע. זה דבילים. אני אראה לכם לפי המפה של הפוקימון גו. אני נמצא פה והבית שלי זה כאן, בשביל פה. איכשהו כל הרחוב כזה שקס מתוך הבתים, וכשעוברים ליד הבית שלי שומעים את הצרחות. זה קסמים. תודה. טוב חברים, זה הסוף של הסרטון.